פאוץ' קטן. נכון, שכחנו. שרשרת שננבל הרזות. לקחנו גומיה. אייפון. עכשיו עולם. נשים כמה אדמים. שפתון של אסנד. וכמה אדמים יושבים. את פה? כן. אודם של מיקס נצנצי. מושלם. אוהבת אותו. אין פה גם ספון שפתיים, פי. ספוגית של שפתון. יש לי עוד מלא אמנים של אסנד, מלא דמים ושפתונים. יש לי מבחר גדול מהאונליין שקניתי. חנות אונליין לאיפור מגניבה כזאת שאני תכף אספר לכם. כל מיני דברים יפים, טעימים, מושלמים, ערכים, לא צריך להשתקע איתם, מושלמים. תסתכלו גם איזה גוונים מומלצים מאוד, אני ממליצה. שמה את כל הגוונים, כי הרי אני נקלה ואני חייבת להיות יפה. שמה את כל האדמים שיש לי. שכחתי להגיד שאני עשיתי את כל האדמים, את כל המבחר, את כל האיפור. זה מהקולקציה שלי החדשה. וואו. זה כזה, איך אני יודעת, זה כזה גומי כזה, ג'לי כזה, בוא ניתם. לא טעים במיוחד. עיפרון שפתיים, כדאי לי. אני לא רצת ככה, כאילו אני נראית צפתי. עוד איפור ועוד איפור. טוב, נראה לי זה עם האדמים, זה מתחיל להיות מעצבן כאילו. וזה, נשים צלליות. כל מה זה אתר במיוחד שיצרתי. שאני נקלה, בשביל שיהיה לכם אתר אונליין לקנות, תכתוב פשוט נקלה אתר איפור אונליין בגוגל. זה פשוט יביא לכם את כל האיפור המושלם הזה שאני שמה עליי. פשוט שלמות, אני לא יכולה להסביר כמה שלמות זה.
יש גם כל מיני מבצעים חדשים שאתם יכולות לקנות. זה כאילו סליות מוכנות כאלה, של דוגמאות כאילו שאתם יכולות לעשות, שזה פשוט שלמות. בואו נלך ללקים. יש את הלקים האלה שאני אשים. יש לי פה מלא מבחרים מושלמים, ויש גם מלא דוגמאות שאפשר לקנות ציפורניים כאלה עם פלסטיקים, אתם יודעים? או שפשוט לקנות את הלק המתאים. אוקיי, מברשות. מברשות, שכחתי לשים את הקרם הזה. זה פשוט שלמות, מבחר מושלם. אני אוהבת את המבחרים האלה. אוקיי. עוד קצת קרמים ללחות מעולה. ומסכות. אני אוהבת לעשות את זה. זה מרענן, זה כאילו לימונדה כזאת, וזה אבוקדו. אני אוהבת להשתמש בכל המוצרים האלה. יש לי גם שפתון כזה שפשוט עושים טעים מושלם. זה גם, אפשר גם לאכול את זה עם טעמים. שים עוד קצת. ועוד טיפונת. זה משהו מושלם. זה שפתון חלטיק סופי כזה, עם נצצים מושלמים, שאני חייבת לשים עליכם. עליי כדי להראות לכם. יש פה מלא מבחרים, אוקיי? עכשיו נקנה, יש פה מלא, שאתם חייבות לנסות. בושם. אני רוצה, אבל את הבושם הכסוף שלי, של הקולקציה, אתם פשוט בוחרים איזה צבע, זה פשוט נותן לכם, זה גם עם בגדים, זה מושלם. מושלם. ומה עם דורדורנט? איפה הדורדורנט שלי? דורדורני. אי אפשר בלי דורדורנט כאילו. בוא נכתוב דורדורנט. אנגלית. איך קוראים דורדורנט? דורדורנט. כבר שכתבתי נכון. טוב, לא משנה, אין דורדורנט. אני פשוט לא חייב. אוקיי, אז יש לי רעיון. יש גם תכשיטים מושלמים כאלה שאפשר לשים. נראה לי אני אשים את החמסות. לא, פונפונים יותר יפים, אבל... טוב, זהו להיום.